ועכשיו אנחנו אומרים שלום כאן באולפן לחבר הכנסת בועז ביסמוט מהליכוד. שלום לך, בוקר טוב. שלום, שלום. בועז, אנחנו שומעים הלילה על התקדמות גדולה במשא ומתן בין הליכוד לציונות הדתית בדרך לממשלה, אתה ודאי מברך על כך. ודאי, אני חושב שגם הייתה כבר צריכה לקום ממשלה כבר לפני כמה שבועות מבחינתי, זאת אומרת, ממשלה מאוד הומוגנית, אנחנו מכירים אחד את השני. דיברת על הציונות הדתית יחד עם חברי סמוטריץ', אנחנו כמה שיתפנו פעולה בארבע שנים האחרונות בחמש מערכות בחירות, אין שום סיבה שלא נשתף גם פעולה גם הפעם ובצורה הטובה ביותר, אני מאוד שמח שזה אוטוטו חותמים. והמסע ומתן הזה שקצת הלך והתארך יותר ממה שחשבו, איך אתה ראית את ההתנהלות של מפלגת הציונות הדתית ושל סמוטריץ'? אז פה אני לא רוצה לשפוט, הרי אלה אנשים, קודם כל זה שותפים שלנו ואנחנו נעבוד יחד. גם באולפן הזה פה אני לא התרגשתי יותר על המידה כאשר, אתה יודע, זה היה קצת נתקע וקצת נמשך. אתה יודע, יש גם כן, בפוליטיקה הישראלית יש גם כן, אתה יודע, היסטוריה פוליטית, בדרך כלל מסעים ומתנים להרכבת ממשלה או לחתימה להסכם קואליציוני, יש נטייה כזה להאריך, יש נטייה כזה למקסם את תוצאת הבחירות. לא התרגשתי מזה, יש יסוד להניח, אתה יודע, הרי ברור שיום, דקה אחרי שנחתום על ההסכם ונתחיל לעבוד, כל השיחות האלה, כל התקופה הזו, פשוט נשכח. בעצם אני שומע עוד ועוד קולות בליכוד שמדברים על התנשאות של חברי הציונות הדתית על מצביעי הליכוד ועל מפלגת הליכוד, על כך שהם ימין יותר מאשר הליכוד. השאלה אם הדבר הזה, כפי שאתה אומר, יסתיים ברגע שתוקם ממשלה, או שיעיף גם על התנהלות הממשלה? לא יודע, אני לא פרשן או מומחה לענייני התנשאות, אני יותר פרשן לענייני או מומחה יותר לענייני הומוגניות. כן. ולכן כאשר אני רואה את הממשלה שעדיין מכהנת, אגב, זה אחת, איך הייתי אומר, זה אחת הבעיות בזה שעדיין לא חתמנו על ההסכם עצמו, ואנחנו רואים את הבעיות, אתה רואה כל יום אתה רואה אותן בעיות של אתמול, שבגללן הציבור הישראלי גם הביא לשינוי, והביא לנו את הניצחון לגוש הימין ובטח לליכוד, אז הוא מצפה כבר שנתחיל לתקן, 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 להתקדם, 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 וכל זמן שלא חתמנו על ההסכם הזה, אז אי אפשר להתחיל לעבוד, ואנחנו צריכים כבר להתחיל לעבוד. כן, ממש כך, אז עוד לפני, על מנת שתקום ממשלה, צריך לחלק גם את שאר התיקים הנותרים בתוך הליכוד. כמה אתה רואה מלחמה שתהיה שם, מה אתה שומע מחבריך? קודם כל יש די ויותר, בוא, אין מה, אתה יודע, ואני תמיד, אני מאלה הגורסים, טוענים, סבורים, משוכנעים, מאמינים שה... איך נגיד את זה? השר עושה את התיק ולא התיק עושה את השר. אז בוא, אתה יודע, וכל תיק היום חשוב. סתם דוגמה, אני אסביר. וגם לעמיתי שמסתכלים לחבריי היום. כך למשל תיק כמו למשל איכות הסביבה לפני 20 שנה, איכות הסביבה היום. זה הרי כבר לא אותו תיק, כל תיק הוא חשוב. תיק התחבורה, אם פעם לפני 30 שנה, אתה יודע, חילקו אותו ככה סתם, אם תראה את המשמעות. תיק הבריאות, בעידן שוסטק, אתה יודע, סתם לתו את זה כזה, זה לפני שנולדת. כן. אז היום, מה לעשות, אני כבר חבר כנסת זקן, רואה את הצעירים מסביב. אז היום, אתה יודע, תיק הבריאות, ראינו עם משבר הקורונה, את המשמעות של תיק שכזה. לכן, כל תיק חשוב. מצד שני, אדם שהחק רוצה להיות שר, אדם שהיה שר זוטה, רוצה להיות שר בכיר, הכל לגיטימי, הכל בסדר. אתה חושב שאנחנו נראה שרים מיותרים, מה שנקרא, שר המים, שר הסודה, אנחנו נראה בשביל לתת באמת תיקים וכדי לשמור על השלום, אנחנו נראה פשוט... חלוקת תיקים מיותרת. אם הייתי רוצה להיות עיתולי, הייתי אומר שר המים המינרליים, זה קצת יותר במקום. אנחנו לא רוצים לראות שרים כאלה. אבל בואו, נרשה עצמנו להיות עיתוליים, כי באמת עכשיו התקופה היא, קודם כל התקופה היא קשה, זאת אומרת, התקופה יש הרבה הרבה לתקן. אתה באמת ממשלה רע מאוד, הציבור הישראלי רואה את זה. אין פרמטר אחד, אין מקום אחד שאתה תשים את האצבע, ולא תראה שהממשלה יוצאת נכשלה, פשוט ובענק. אנחנו באים לתקן. עכשיו, כל שר, כל אחד שיהיה אמון על תיק זה או אחר, יצטרך לעבוד ולעבוד קשה. אז אני חושב עוד פעם, אין פחיתות כבוד, בוא נעשה, שר במדינת ישראל, בדיוק כמו של להיות מחוקק. אבל זה לא מה ששאלתי, שאלתי אותך אם אתה חושב שיש שרים שאין בהם צורך רק בשביל להשתיק אנשים. אדר, אחרי שכל אחד יעשה את חושבת שלא, יש ממשלה שלא מקימה כאלה תיקים? האדם שמרכיב את הממשלה, האדם שירכיב את הפאזל הזה, קוראים לו נתניהו. בנימין נתניהו הוא אדם שהיה ראש ממשלה, ויהיה ראש ממשלה, הוא אדם מאוד מאוד מנוסה. אני סמוך ובטוח שהתיקים יחולקו לאנשים המתאימים ביותר, ותהיה ממשלה מצוינת, בזה אין לי ספק. בוא נגיד עוד משהו. ראינו את הסיפור של... את ההתרעמות שהייתה על היישום של החוק הנורווגי. כמה... איזה קמפיין תקשורתי היה נגד החוק הנורווגי, מושחתים, מושחתים. בסוף קמה ממשלה, מה עשתה עם החוק הנורווגי? מנפה אותו עד הקצה. אני מרגיע אותך. אז אני לא יודעת מי השר המים, אני מקווה שלא, אבל כל ממשלה בסוף עושה איזה שהן תקשורת פוליטיות. אני רוצה להרגיע אותך בעניין הנורווגי. אני רואה את זה גם מהדיונים בכנסת, אני רואה מהדיונים במליאה, מחבריי, אוטוטו אופוזיציה, יש להם זיכרון.
קצר מאוד מאוד. זה דבר שפשוט הדהים אותי, אולי כי אני ח"כ חדש, אני מסתכל עליהם ומדברים כמובן על המפלגים מימין, זאת אנשים שבמשך 3 שנים החרימו, איך בעבר היינו מאוחדים, אנשים שרק הצביעו על בגין ואמרו לו, האיש יושב ליד בדר, אחרי זה נתניהו והכנופיה שלו, הכנופיה, תבין, הנה, כנופיה פה, חבר הכנופיה, הסוס בחוץ, אתה מבין, אני הגעתי רחוב, אני עם הכנופיה שלי, חכה, לא סיימתי, מה עוד היה שם, כן, אנחנו לא מכבדים את בית המשפט, אבל בית משפט עליון שקבע 11-0 שנתניהו יכול כמובן לכהן כראש ממשלה, זה לא מכבדים. פסקת ההתגברות, אוי ואבוי, מבלי בכלל להבין, אין להם מושג על מה הם מדברים. ולשכוח שצדוק ליבאי, רובינשטיין, השופט ברק, הנשיא החיות, העניין הוא המספר, כמה, אבל ההתגברות עצמה כפסקת ההתגברות, אין שום בעיה. אתה רואה עד כמה, או, זה או עניין של בורות, או עניין של צביעות, בשני המקרים אני שמח להיות במחנה שלי. כן, אתה יודע כבר באיזה תפקיד יישא חבר הכנסת ביסמוט מהליכוד? צריך לשאול אותו, הזמנת אותו לשידור? אז אני, לענייננו, תראה, אני באמת, אני בפוליטיקה מעט זמן, אני עוקב פוליטיקה, אני הצבעתי לבגין כבר כל חיי, אני זוכר, ליכוד כל חיי, אבל תראה, מה אמרתי לפני רגע? הרי אמרתי לפני רגע, שאני רואה באמת, אני אדם מאוד ממלכתי ואני עדיין מאוד נותן כבוד לאינסטיטוציות. ולכן עצם העובדה שאתה כבר מחוקק בכנסת ישראל זה כבר דבר עצום מבחינתי, ולמחוקק יש הרבה משמעות. זה שבשנים האחרונות דיברנו כל הזמן על הרשות השופטת, רשות שופטת, אבל מה עם הרשות המחוקקת? אתה מחוקק, אתה שליח ציבור, אתה שליח ציבור. עכשיו, זה כבר יפה. מה שכל דבר שיהיה אחר כך, אם יהיה דבר נוסף, אני אשמח. מה החוזקות שלי אם אתה רוצה לשאול? תקשורת אתה רואה, וחוץ, בוא נראה. אז הנה השאלה. איזה חוק אתה חושב שבעיניך הוא חוק שחשוב שעכשיו הכנסת הקרובה תחוקק? אז אני כמובן לא רוצה לחשוף עכשיו מאחר ו, אבל כבר אתמול יושב על שולחני, לא, אני אציין ביום ברגע הנכון, אבל כבר אתמול ישבתי על שולחני, ישבתי על שולחני, כן, למה לא? ישבתי על שולחני, השולחני כבר יושב איזה הצעת חוק שהיא מאוד מאוד מרתקת, לדעתי מאוד מאוד חשובה, עדיין עובדים עליה, אני רוצה, את יודעת, אני לא רוצה סתם לצאת, שזה לא מושלם. פרומו, את תסכימי איתי. בועז ביסמוט, אני רוצה לשאול אותך, אתה באמת מגיע מעולם התקשורת, היית עד לא מזמן העורך של ישראל היום. מה דעתך על הקולות שנשמעים בעניין סגירת התאגיד? זה דבר נכון, מבורך? אז בואו, קודם כל, בעניין הזה אני רוצה עוד פעם להביא איזה מחנה מסוים, ובואו אני אחלק את התשובה שלי. לכמה נושאים, או לכמה רבדים. תראה, דבר ראשון, יש את העניין הזה של אני בא מעולם העיתונות. זה קצת שונה מחבריי בליכוד, מהבחינה הזו שאני מ-83 בעיתונות, הייתי גם עורך עיתון. ולכן אני תמיד רוצה לראות יותר כלי תקשורת מאשר לסגור כלי תקשורת, זה דבר שהוא מאוד טבעי. מצד שני, מדובר פה, אתה יודע, בשידור ציבורי. עכשיו, כל הדיון הזה סביב האם לסגור או לא לסגור, האם יש צורך או לא צורך בשידור ציבורי, זה דיון לגיטימי בכל מקום שיש שידור ציבורי. הייתי כתב ידיעות בפריז, אז זוכר הייתי בא שם פרנס 2 ופרנס 3, זה השידור ציבורי, והיו דיונים שלמים, האם יש צורך או אין צורך, ואף אחד לא דיבר על קץ הדמוקרטיה. אף אחד לא דיבר על קץ הדמוקרטיה, זאת אומרת שזה דיון שהוא לגיטימי. רק במדינה הזו, ברגע שצד אחד מעלה דבר מסוים, זהו זה. המדינה חרבה. אני רוצה רגע, לפני שתמשיך לפרט את זה, להגיד איזה משהו. ראיתי שארז צדוק ציוץ, אומר, מי ביקש לסגור את התאגיד? אם הוא כל כך מוצלח וכל כך מצליח, בבקשה, בואו קחו ותעשו את זה. העניין הוא המימון הציבורי. לא לסגור כלי תקשורת, אלא להפסיק לממן בקרוב למיליארד שקלים. תקשורת. אז לכן אני אומר, הדיון הוא לגיטימי, צריך לבוא ולבחון, יש היום טוענים הפרטה, יש טוענים שבכלל אין צורך, יש טוענים שבאמת הציבור השמרן מרגיש לא בנוח מול השידורים או מול הכיוון של התאגיד. כל זה הוא דבר לגיטימי, השיח הוא מאוד לגיטימי. אז כפי שאמרתי, מצד אחד, אני מאלה שלא אוהבים לסגור כלי תקשורת, הראיה, אני הייתי עורך ישראל היום 3 סבבים בכנסת, אזכיר לך, כדי לסגור את העיתון שאני הייתי עורך הראשי שלו, שזה פשוט זיזה אותי. מה שקרה עכשיו עם ערוץ 14, רק לא לפני כמה שבועות, היה מזעזע, היה מביך ומביש עבור מי שאלה את הנושא הזה. אגב, לפי דעתי זה ראש ממשלה יוצא, נכון? כן. מטורף, פשוט לחשוב על זה. אז זה מצחיק שאותו צד שהיום מזועזע, מעצם העובדה שאתה מעלה שאלה, אתה מעלה סוגיה, האם באמת הציבור צריך לממן, שזה סוגיה לגיטימית, מותר לשאול, זה אותם אלה שלא הזדעזעו, שרק לפני כמה שבועות רצו לסגור את האולפן
מערך אותי כל כך יפה היום. טוב, זה אולפן פה, כמו שאמרתי, של כנופיה. האולפן הזה בהחלט מערך אותך פה. כולם אגב, ימין שמאל. אנחנו בהחלט שמחים לערך את כולם, ובאמת חשוב לנו שתמשיכו לבוא. ניכנס רגע לעבודת הכנסת. שוב, מבחינתך אתה באמת מגיע עם הרבה מאוד ותק בעולמות אחרים, חדש בכנסת. יש דברים ספציפיים שאותם אתה רוצה להביא לתוך הכנסת, חוקים מסוימים, אג'נדות מסוימות? תראה, אז קודם כל, בוא נקרא דבר מסוים. אתמול, אתה יודע, במליאה, אז היה מחורה, והיה יום ציון אלימות נגד נשים, שהוא נושא שגם חשוב. אין גם מונופול, אתה יודע, במדינת ישראל יש כביכול נושאים שזה מונופול של השמאל, שזה שטויות. העניין הזה של אלימות נגד נשים, שהוא נושא כל כך חשוב וכל כך חמור, לך כבר להלכה היהודית ותראה מה חכמנו היו אומרים בנושא. לא המצאנו שום דבר, תבין, ארגוני זכויות אדם לא המציאו כלום. זה פשוט זה שהם מנחסים לעצמם את הדברים האלה, זה סיפור אחר. אבל יש גם את הנאומים של דקה, בטח אני מניח שאתם יודעים, לפני, כל אחד יכול לבוא ולהגיד במשך דקה את משהו על ליבו. ואתמול דווקא מה שבחרתי להגיד, וזה גם כן עונה על השאלה שלך, מה אני שואף מקווה לעשות. אתה יודע, עכשיו אני רואה את הכתבים, יש עכשיו מונדיאל, הרי יש אליפות עולם בקטר. אגב, באופן לא מפתיע, קטר הותך, אבל זה סיפור אחר, לא נכנס לזה. יש אליפות עולם בקטר, הכתבים הישראלים מאוד מזועזעים. וואו, הם גילו סקופ. כריסטופר קולומבוס גילה את אמריקה, הכתבים שם גילו שיש ערבים שלא אוהבים אותנו. מדהים. רק רביד כתב ציוצים. מדהים, סקופ. עכשיו, מה מדהים אותי? זה שבעצם היו מצפים לי. אבל אזכיר לך שלפני שנתיים וחצי, שלוש, כן, מה לעשות? וזה נתניהו. סליחה שהוא הביא את זה. היו הסכמי אברהם, והיו ארבעה הסכמי שלום. כולל עם שכנות של קטר, אתה יודע, עם אמירויות ובחריין, זה לא כזה רחוק. זה אפילו קרוב מאוד. לא ברגל אמנם, אבל עדיין זה קרוב. למה אני אומר את זה? כי אותם אלה שזלזלו לפני שלוש שנים, מה זה נורמליזציה, זה לא נחשב, אין לנו גבול משותף, אין מלחמה, אפשר לחשוב. בכלל, זה F-35. זה אותם אלה שהיו פתאום רואים את כמה יש עדיין תפיסת עולם הישנה של פעם עדיין קיימת, ולכן את ההישג העצום הזה מהחתימת הסכמי שלום ללא תנאים, ללא תנאים, ללא החזרה של אפילו מילימטר אחד של שטח לאמירויות, לבחריין, למרוקו ולסודן, אז שוב הזדמנות. אז עכשיו לשאלה שלך, אני יש לי יסוד להאמין שאם הממשלה הקודמת לא הייתה מסיימת את תפקידה או כן הייתה ממשיכה, אז יש לי יסוד להאמין שבשלוש שנים האלה הייתה מתווספת לפחות מדינה אחת להסכמי אברהם, יש אפולי אפילו שתיים, ואם אפשר יהיה... אנחנו נראה בקרוב. ואם אפשר לסייע בכך, ואני חושב שאני אוכל לסייע, אז אני אשמח. אוקיי, אז נתת לנו כמה סימני שאלה להמשך, מסקרן מאוד, אבל זה בהחלט יהיה מעניין. בועז, אסור לבוא, אסור להתארח בלי מתנה. בדיוק, הבאת מתנות יפות. חבר הכנסת בועז ביסמוט, הליכוד. תודה רבה לך שהיית איתה. אני רק רוצה להגיד משפט עידו. על שר המים היא רוצה. על שר המים. המינרלים. אני רוצה להגיד שאני נמצאת לא מעט באולפנים, אני שומעת חברי כנסת, זה היה הרעיון הכי מוצלח ששמעתי. תודה. הומור, עומק, רצינות. באמת. תודה רבה, מאוד מרגיש. לקבל מחמאה מהדר מילר, רשת תקשורת, זה בהחלט מחמאה טובה ונכונה. תודה רבה.